פרשת השבוע בויצא, אנחנו רואים שיעקב אבינו הולך לחרן, הוא מגיע, הוא רואה את הבאר מים, כולם מתאספים, כולם רוצים לשתות, אבל לא משקים. הוא שואל אותם, מה יש? אמצע היום, נגמר, למה אתם לא משקים? הגיע הזמן להשקות. אז הם אומרים לו, אי אפשר, יש אבן גדולה על פי הבאר, אנחנו מאוד רוצים, מאוד מאוד רוצים, אבל אי אפשר, יש אבן גדולה. צריך לחכות, שכולם יבואו, שיהיה אפשרות, כרגע אי אפשר. יעקב אבינו גם מחכה. לא, הוא לא הזיז את האבן. אבל אז קרה משהו שהשתנה. הוא רואה את רחל מגיעה. וכשהוא רואה את רחל מגיעה, אז הוא מיד מזיז את האבן, כתוב באצבע קטנה, כמו שגולל את הפקק של הבקבוק, ואותו רגע הוא מסיר את הכל. אני חושב שאותו דבר אנחנו רואים כאן. מגיעים, השם, כולם מודים שהשם רוצה שנבנה את המקדש, הוא לא עשה נס סתם לפני 50 שנה, הביא לנו את המקום הקדוש הזה, רק בשביל סיבה אחת, לא כדי שנבוא לפה בתור תיירים, הוא הביא לנו את המקום כדי שנקיים את המצווה ועשו למקדש, שחטים בתוכם, נעמיד מנורה, נעמיד מזבח, נבנה בית להשם יתברך. בשביל זה השם הביא לנו בית, את המקום. אבל מה כולם אומרים? אז אפשר ללכת לכותל ולראות מה כולם אומרים, לא נאכל אבן גדולה על פי הבאר. זה אומר אבן גדולה הלכתית, זה אומר אבן גדולה פוליטית, זה אומר הערבים לא מסכימים, זה אומר המשטרה לא מסכימה. זה אומר אבן פיזית, יש שם איזה אבן מזהב שמפריע לנו להגיע לאבן השתייה. אז באמת השם מחכה, לא ראינו שמגלה לנו את הכל. אבל מתי זה השתנה? ברגע שיעקב רואה את רחל, באותו רגע מסיר את האבן. אם השם יראה שעם ישראל מגיע, יחוד קבוצה ברכות מבחינת יעקב ורחל, אנחנו נגיע באותו רגע, כמו מי שמסיר את הפקח מהבקבוק, באותו רגע לא יהיה כאן משהו מפריע, ויהיה פה בית מקדש. אז אנחנו צריכים לדעת לנצל את זה. ברוך השם שבאנו לפה, זכינו לטבול ולהגיע, צריכים לנצל, לבוא, להביא כמה שיותר אנשים, שיהיה ברור לכולם, וכשהשם רואה שעם ישראל מגיע, אז מיד הוא מסלק את המקום ונזכה לבנות כאן בית להשם.